אנחנו פה בעוד פרק, אנחנו משחקים במוד חדש, כן, לא שיחקנו הרבה בבלאד מאני, לא מצאתי עוד סרברים, אנחנו פשוט נשחק מתי שיהיה וזהו כבר, כי לא משנה, מוד שאני בחיים לא שיחקתי בו בחיים, אז אנחנו נלמד ביחד אותו, נראה לי ממש מעניין, אז בואו נראה. יש לי פה שני מנעולים, אני אנסה להגיע אליהם, רגע. שנייה, בוא נפתח שנייה את הדלת. אי אפשר, למה אפשר לפתוח את הדלת? אני לא ממש מבין מה קורה פה. אפשר לפתוח פה את הדלת? לא. הופה. לוג פיקאפ. לא יודע מה עשינו. מה קורה פה? אין לי מושג. אסקייפ. אוקיי. אם אני צריך. בוא נברח מפה. אוקיי, אנחנו בחרנו פה. קדימה, בוא נלך. אני לא רואה כלום, אני זורק רימון. אני לא יודע מה צריך לעשות כל כך. סקייפ בי, מה? צריך ללכת לשם? מה קורה פה? מה זה המוד הזה? אני לא מבין. גילו אותנו, גילו אותנו, רות עבור, רות עבור. וואו וואו וואו, הרגו אותי. מה אני צריך לעשות? רק אלוהים יודע, אני לא הבנתי כלום מהמוד הזה. מאוד מאוד מוזר לפי דעתי, אני לא מבין כלום, כלום, כלום. Steal the package. אוקיי. בוא ננסה לגנוב אותי. נכנסים לשם. נזרוק רימון פנימה למוליו המחליד. הוא נברח, יש לנו את הפאקייג', קדימה סטיבן, טאם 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 ביי. לא הצלחנו, אבל בוא לא נוותר. אקספט דה רווייב, נקמה. לא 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 לא, פשוט נתקמת, זה לא אפשרי פשוט, זה כזה מצחיק. תחי אותי שוואי. לא, לא מחי אותי. אני עושה לך פרוטקט, אחי. אנחנו בפרוטקט. הרערוץ.
רימון. להרג אותי שוב. בונה, אני איתו. להרג אותי שוב. אוקיי, ביי. בונה, מה זה המוד הזה? אחד המסובכים לא הבנתי בו כלום. Protect the career. זהו. צחנו. נכון? זהו, לא, לא הבנתי. אוקיי, משהו קרה פה, אבל אני לא יודע. תודה שצפיתם, אנחנו פשוט בפרק הבא, יאללה ביי.